רגע, אני מסיים את הפתיחה? שלום רגע, לכם, סתם. נראה לי תורי. סתם, סתם, הייתי חי. אוקיי, שלוש, שלוש, שלוש. שלוש, ברוכים, לא רגע. שלום, ברוכים לפרק של עופר דוד, ואנחנו עוד פרק של סקראפ מכניק עם מגה נום. אנחנו הולכים להמשיך, מה קורה נום? מה קורה נום? יפה. אוקיי, אז יש לנו כמה דברים להיום, אבל לפני שנתחיל, כרגיל, הספונסר הקבוע שלנו, הסלוט. יאללה, בוא נצא לדרך. אני קורא לזה שייק איט. יאללה, תחרבן. אם לא חרבנת עד עכשיו, אז אתה לא בן אדם. בוא, זה לא מזה עושה רעש. או שיש לך עצירות. וככה אתה עוצר, ככה אתה יורד. ומאחורה תהיה תעלה שתפיל אותך מחוץ לשירותים. ואתה בא בתור ייכנס. גדול. אוקיי, אז זה בנוגע לפתיחה שלנו. אז עכשיו, מה שאנחנו נעשה, פרק קודם נום זימן את הדבר הזה. כן. אתה זוכר נום? אני הכנתי את זה, מה זה? בטח, אוקיי. אז אני קיבלתי מזה השראה. אוקיי, נתת לי השראה, ובניתי טנק משלי, שעושה דבר דומה, אוקיי? אבל עם מערכות טיפה שונות, כי זה מהשיטה שלי. אז בוא נזמן את זה. זה הטנק, ככה אני קורא לו, יש לו שם פשוט, זה טנק. אומייגאד! אוקיי, נו, מי שיושב למעלה יורה, מי שיושב למטה נוהג, מה אתה מעדיף לעשות? ואני אראה, יאללה. אוקיי, אז אני אנהג, ופשוט תתפרע, יש לך כפתור, אתה יכול לזוז ימינה, אחורה, ימינה, שמאלה, למעלה, למטה, ואני בינתיים נוהג, אוקיי. איזה מגניב. אתה יכול לראות. נראה לי האוטו נתקע לך. אוקיי, האוטו כן קצת נתקע לי, אבל זה יורה. אוקיי, אז הקטע של הנסיעה לא הכי טובה, אבל הוא יורה. כי בניתי את זה במישור, אז זה יותר קל לנהוג שם. בואו ננסה לשים את זה פה במקום ישר יחסית. יאללה. יאללה, בוא. יאללה, תראה. תראה איזה מגניב, זה כמו משינגן יורה כמו איזה משוגע הדבר הזה. טרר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 
מעוניין לדעת. כמובן. אז בואו ננתח אותו פה מאחורה, נפתח אותו, ונלחץ על הכפתור של העיריות. בואו נפתח אותו מאמה, קדימה, סתם. לא, זה הכפתור של העיריות. אז זה מאוד פשוט, יש פה מנוע שמסובב, היי, הלו, איפה זה? נם? וואו, מה קרה? זה נעלם לרגע, מה דפק? אוקיי, קיצר, יש פה כפתור שאני מפעיל עם זה מנוע שמחובר למשהו שמסתובב פה למטה, שמסובב את המקל הזה, שהמקל מפעיל חיישן מרחק, כל פעם שהמקל עובר מעל החיישן, הוא מפעיל את הדברים האלה, שפה, אתם רואים? זה מחובר לדברים האלה שכאן, הדברים האלה עושים דיליי, על כל אחד שונה, ואז זה יוצא את האפקט הזה של כל אחד עם דיליי של 0.1 שנייה. זה מאוד קטן, אבל זה יוצא את האפקט המגניב הזה. אוקיי, זה לא מסובך מדי, זה די פשוט, אבל אמרתי, אם אנחנו, אם עשיתי את זה, אוקיי? אם אני יכול לעשות את זה בקטנצ'יק, זה יחסית קטן, זה לא גדול מדי. אז למה אני לא יכול לעשות את אותו דבר, רק בענק, משהו מטורף כזה? וזה בדיוק מה שעשיתי פה. Oh my God. לזה אני קורא, ה-FPS Slayer. כשאתה מפעיל את זה הוא מוריד לך את כל ה-FPS. משמיד המחשבים שלו. משמיד המחשבים. עכשיו הוא לא עובד בדיוק כי קצת ניתקתי אותו. ניתקתי לו כמה חלקים. אבל אנחנו נשתמש בזה בשביל לעשות דבר כזה כמו שמה שנועם זימן, רק הגרסה הענקית שלו. כן. בדיוק. הנה, נועם ידגים עכשיו. אבל זה קטן, זה רק 4 רובים. אנחנו רוצים יותר, אנחנו רוצים מלא רובים, כמו מה שיש פה, אוקיי? תחשבו מה שיש פה, פי 500, כי זה הרבה יותר רובים פה. התקעתי. אוקיי, אז אנחנו מוכנים לבנייה? דרך אגב, אתם שואלים את עצמכם בטח איך זה קשור ללונה פארק. זה לא. זה לא כל כך, אבל... אבל לא אכפת לי, זה כיף, ואפשר לשים מה שאני רוצה בלונה פארק. טוב, רגע, אני אדגים רק את זה. אני אגיד לך למה זה מתאים. אני אסתובב ליד, כי זה כבד. נכון, בלונה פארק יש את העמדה הזו שאתה זורק את האבן ומפיל דובים? העמדה, כן. אז זה הגרסה לאנשים העצבנים שלא מצליחים. אז במקום דוב אתה צריך להפיל אר. אין אר לדוגמה מולנו. יש פה אר, אם יש מפיל את האר מנצח. אז אנחנו צריכים, אוקיי, לקחת את זה, להעתיק אותו, ואנחנו צריכים לחבר את זה גם בצורה טובה, כי איך שחיברתי פה לא כל כך טוב. בוא נראה, אני הלכתי לפי השיטה שלו, יש לי גם את השיטה שלי, שזה טיפה שונה, שזה עם המנוע מסתובב, אבל פה הוא עשה עם חיישנים, הדבר הזה מסתובב, והחיישן, כל פעם חיישן אחר קולט את הבלוק שמתקדם כאן. בוא נראה, אני אנסה להדגים, בוא נראה. אוקיי, הנה, שאני יורה, זה מסתובב, ויש את הבלוק ההוא שמתקדם. רגע, הנה, הבלוק מתקדם, הנה, עכשיו הוא מתקדם. והם קולטים את הבלוק הזה, כל פעם אחד אחר קולט, ואז הוא יורה כל פעם מהזה שהוא קולט. לא יודע אם הייתי ברור, כי אמרתי הרבה הזה בהוא, אבל זה השפה המקצועית שלנו. רגע, למה אני תקוע? אני לא יכול לצאת. יש שם חיישן מרחק כזה, אתה נעשה לו... כן, אבל הוא לא עובד. לא, תהיה מעלה, והוא ייפתח. לא, אני פה, הוא לא נפתח. או הנה, עכשיו הוא נפתח, אוקיי. קיצר, אני הולך להשתמש בשיטה שלו, כי יותר קומפקטית, ושמתי פשוט חיישן פה, עשיתי את זה קצת הפוך, את האמת. החיישן פה, אולי נעשה, אני אעשה הפוך, אני אשים את החיישן, כמו שהוא עשה, אני אשים את החיישן על האלה פה, בוא נשים, יותר חיישנים, כי העיגול יותר גדול, אז בוא נשים, נגיד, חיישן כאן, חיישן פה, כאן,
כאן, זה הרבה מאוד חיישנים. יותר מדי חיישנים. זה יסתובב לאט, כי זה יותר כבד. אבל בניתי את זה מעץ כדי שיהיה פחות כבד. אז החיישנים יעברו בבלוק הזה בערך, וכל פעם שהם יקלטו את הבלוק, בערך, זה בלוק הזה? לא, בלוק שמה, לא? נעשה 2. אוקיי, הוא קולט, מצוין. אז רגע, לא צריך את זה, סבבה. אז את זה הוא צריך במרחק של 3, נכון? אם אני שם 2, ונפעיל. אוקיי, כן, כל פעם זה מפעיל אחד אחר, מצוין. הקטע שהחיישנים כרגע לא מחוברים לרובים, אז זה הקטע מעצבן, אנחנו צריכים לחבר כל חיישן לחלק מהרובים. זה ייקח לנו קצת זמן, אז הנה לכם מוזיקה מענה ומהירות על טבעית. יאללה נועם, תעזור לי. טוב, זהו, סיימנו פה. אז רק נשאר לשים את כל החיישנים על 3, שזה המרחק. המספר אהוב עלינו. כן. 3. כולם על 3. רגע, פה זה לא טוב. הוא אמור לקלוט את זה. אוקיי, הנה. 3, 3, 3, 3, 3. אוקיי, זה אמור לעבוד, בוא נראה. אוקיי, מה, למה זה לאט? קצת לאט. בוא נעיץ את זה. אוקיי, זה FPS דרופר. הקטע שהוא יורד תמיד מאותו מקום. אז אתה מה עושים? עושים את הכי גבוה. טוב, הוא יורד הרבה. אבל כל הזמן מאותו מקום? לא, נראה לי פשוט, יש לאגים? הוא יורה מאותו מקום כל הזמן. הוא עושה כזה טרררררררר. כן, כי זה המקום שהחיישן עובר בו, אם תשים פה נגיד כאן. נשים, אפשר לשים כמה, ואז להוריד אותה מהירות. בוא נשים פה, בוא נשים בכל הקצוות נגיד. אוקיי, בוא נשים פה נראה לי זה. אוקיי, סבבה. בוא ננסה את זה עכשיו, זה אמור להיות כזה מטורף. אוקיי, כן, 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 זה עושה FPS. אוקיי, זה חזר להיות FPS layer. היי, היי, כותל ה-FPSים. תן לי להוריד את המהירות. אוקיי. תדליק. אני מבין שדברים גדולים מדי במשחק הזה לא הולכים טוב. טוב, אלינה. אוקיי, עכשיו זה לא... זה יותר טוב, זה עדיין לא יורה כמו... זה לא עושה טררר, אולי נעשה טיפה לעלות את המהירות, בוא נראה. אוקיי, אוקיי, זה עושה את זה, אוקיי. זה מוריד את ה-FPS די הרבה, אבל זה עובד. ואנחנו ממש נשאיר את זה לאנשים מחשבים יותר חזקים להריץ את זה. למרות שנראה לי גם שם זה לא עבוד. אתה רואה כזה מישהו קונה שתי... איך קוראים לכרטיס מעבד הזה שכחתי איך קוראים לו? לכרטיס מעבד? כן, כרטיס מעבד. טייטנקס, אתה רואה כזה אנשים קונים איזה 3 טייטנקס, מחברים אותם ובסוף מגלים שגם זה מקריס. הם עושים SLI של 5000 כאלה. לא נראה לי זה עבוד גם. בוא נראה. אז יש לנו אחד כזה, אוקיי? עכשיו צריך לקחת את זה. אנחנו כנראה ננתק אותו מהמנוע. ואנחנו נעשה עותק שלו, נשים 2, אבל צריך לעשות איזה מבנה כדי לשים אותם עליו. ולחבר את זה לאוטו. וצריך לח... לא, לא חייב לאוטו, יכול להיות משהו עומד כזה, אבל קודם בוא נתחיל עם, עם הצורה הבסיסית. אז בוא ניקח כזה מעלית, וחשוב לי שהכל ימץ, כי אחרת זה יהיה כבד מאוד, יותר מדי. אז בוא נראה. אוי, אתה יודע מה אתה יכול לעשות? אתה יכול לעשות סנטריגן כזה. מה סנטריגן? עם כיסא ואתה יכול לסוף את הימינה ושמאלה ולהתחיל לראות לכל הכיוונים. זה הרעיון, יהיה כיסא באמצע. נגיד פה יהיה כיסא. יאללה, כיסא אסלה. לא, לא, אסלה אתה לא יכול לסובב לכיוונים. אני יודע. אתה יכול עם התחת, אבל סתם. מה? לא משנה. אוקיי, זה... ככה יהיה כיסא באמצע, בצדדים נשים את המגדלים האלה, הבנקים, הרובים. נראה לי זה לא סימטרי, 1, 2, 7, 8. זה לא סימטרי? לא, זה שורף לי טיים, לא. 7, זה לא סימטרי. בוא נוסיף פה בלוק. איפה צריך להוריד? לא, לא, להוסיף. איך אנחנו מסובבים את זה? אין לי מושג. בוא נראה. אנחנו נצטרך חלק מתחת לזה, שיסובב את כל הבלגן. אוי ואבוי. אתה רוצה לשים 2 כאלה? אחד ליד השני? כן, כן, בוא, ככה. אחד נשים, אני מתקמצן. אתה מתקבצן, אבל ה-FPS לא שורד. ה-FPS לא אמור לשרוד לנו, זה לאנשים שמסוגלים. וזה סתם, יהיה מגניב פשוט. אוקיי, אז זה יסתובב. סתם מישהו קונה מחשב ב-10,000 שקל, אומר כזה, יאללה, שזה המחשב כאן, בוא נצא לדר. כן, מישהו קונה מחשב רק כדי להריץ את זה. אוקיי, בוא נשים את זה כדי שיראה יותר יפה. שיראה גדול, אנחנו רוצים שיראה גדול. גדול מדי. אנחנו הולכים על הגרסה המוגזמת שלו. מוגזם. זה השם השני שלי. מה, דוד מוגזם? דוד מוגזם קוראים לך? דוד מוגזם שטיין. דוד מוגזם בוף. יופי, תראה מה עשית, עכשיו 5,000 תגובות של מה, דוד קורא לך מוגזם? דוד מוגזם, זה השם שלי. מה זה, מרוקאי, תימני, מה זה השם הזה? יש שבט ביפן שקוראים לו מוגזם. טוב, לא, זוז מפה, לא. אוקיי, בוא נראה איך אני אשים את זה. אני רואה שאתה מנסה לעשות... וואי, אנחנו יכולים לעשות נתנדה ללונה פארק. נתנדה? איך נעשה נתנדה? אוקיי, אוקיי, הנה. סבבה, זה מתחיל לקבל צורה. זה מתחיל להיות המפלצת שאנחנו רוצים שזה ייראה. כן. אוקיי, אז עכשיו,
אנחנו צריכים לשמור את זה כדי שנוכל להעתיק את זה. בוא נעיף את זה. אוקיי. קצת כבד. בוא נשמור את זה בתור מסיב גן. מסיב גן. ככה אני קורא לזה. זה המסיב גן. אתה בטוח שזה יעמוד? לא. אוקיי, זה מוכיח את הטענה שלי. ואיך אני אמור להדביק את זה? רגע, אני צריך מקום שאני אוכל להפיל אותו למטה, נראה לי. אוקיי, ככה. אוקיי, אני לוקח מפה. איך אנחנו נעלה לדבר הזה כל פעם? נעשה ככה. אוקיי, וואו. אוקיי. זה נפל לצד. וואי, זה הבנייה הראשונה שלנו שלא יהיה לזה טרסטרים, נו. אל תדאג, נוסיף טרסטר בסוף הפרק. אוקיי, אז נוסיף אחרי זה. כי אחרת אנחנו נשבור את השבועה שלנו. אנחנו נשבענו שלהוסיף טרסטרים. זה כמו שבועת הרופאים. כן. שבועת הטרסטרים. שבועת הטרסטרים. אנחנו חייבים להוסיף טרסטר לכל בנייה. אוי, זה אחלה שם לפרק. אוקיי, אל תעתיק ממני את השם לפרק. זה שלי שבועת הטרסטרים. תראה, תראה איזה יופי זה נראה. זה מתחיל לראות טוב, אוקיי? אבל זה רק מתחיל, זה לא מספיק. היום נעיף את זה, תראה איך זה נפל. וואו, מה זה? זה יותר מדי כבד. אוקיי, אנחנו צריכים כפתור שיפעיל את כל זה. כאילו, שלא יהיו מופעלים סתם. בואו נראה. אז זה, אנחנו, איפה נשים את המנוע? המנוע צריך להיות למטה מאחורה, כי קדימה יש יותר מדי משקל. אז בואו נשים, בואו נגיד שיהיה פה מנוע. בואו ניקח מנוע אחר שיהיה סימטרי. איזה קטע, נראה לי מסו שתי מנועים, כי אחד ברוחב זוגי, בשני זוגי. נראה לי רק בגלל זה. מה okay. זה? מה זה? זה מנוע חשמלי. בוא נראה, מה, זה הולך מה, לכאן. מה זה ביניהם תכלס? נראה לי אחד ברוחב של 3, בשני של 2. זה כדי שיהיה סימטרי. 3 ו-2. אוקיי, זה הכפתור שמדליק, אנחנו נחבר לפה. אנחנו נשים את זה על מהירות ממש איטית, רק כדי לראות אם זה עובד. זה עכשיו על מעלית, כן. אנחנו צריכים משהו כדי שזה לא ייפול קדימה כל הזמן, רגע. תן לי לעשות פה איזה מבנה. גם זה ייפול לצדדים נראה לי. אוקיי. אופה, עומד. אוקיי, תלחץ? איי, אוקיי, איתי. זה עובד, לא, עשיתי את זה איתי בכוונה. אנחנו לא רוצים לעוף ל... זה די דוחף אותך אחורה, כן? כל יריעה, בור, אתה הולך אחורה. רגע, למה זה הפיל אותי הרגע? לא יודע. אבל לא מבין, מה אתה מתקמצם? שים מהירות, אנחנו רוצים לראות. לא. FPS שלי, FPS שלי. אוקיי, זה לא הרעיון טוב. לא, זה לא, נעם. אמרתי לכם שזה לא רעיון טוב. אנחנו לא מפעילים את זה פה, אנחנו נבדוק את זה רק בשטח, עם מחשב יותר חזק. טוב, רגע, זה ההתחלה, אוקיי? עכשיו אנחנו צריכים שזה יכוון למעלה ולמטה. איך אנחנו נעשה את זה? אוי, בואי. איך נעשה את זה לזוזן? אולי לא חייב למעלה ולמטה, אבל אפשר ימינה ושמאלה. אני כנראה צריך לפרק את זה פה עוד פעם, כדי לשים את מה שמכוון. תגיד, זה רק אני שזה יתפרק. לא, זה לא. פשוט בתוך האדמה. משהו פה מוזר לי קצת, לא יודע למה. זה טובע באדמה, זה כאילו אתה מטביל את זה ב... בחול טוב אני. בחול, כן. טוב רגע, אז תן לי לפרק פה. אוקיי, תיזהר, זה הולך ליפול עליך. תיזהר, נועם, שלא ייפול עליך. אוקיי. פה אנחנו צריכים כזה. שים את זה שמסתובב בצד, הנה. כן, אבל אנחנו נשים על זה. נשים על זה מדיום טנק, כדי שיהיה יפה. תעיף לי את הדבר הזה מפה רגע, הוא מפריע לי. תעיף לי את הרובה. אתה מכיר את האלה שדוחפים דברים לא קשורים? הנה, תראה, אם תשים את זה... אוי, מה? אם תשים את זה, הכל יסתדר לך. מה סבתא? אוי, זה רעיון טוב. זה נראה טוב. רגע, יש לי רעיון. מה נשים כאלה? מה נשים? מה זה של הצנרת? או שכן אתה רוצה לשים נייר טואלט? לא יודע. לא נייר טואלט. אתה יכול, זה לא כדי יעזור. לא, כאלה לשים, ואז על זה אתה בונה את הבלוקים, וסתם, זה נראה יותר מגניב. זה נראה כמו איזה מכונה של מפעל כזה, כאילו הצבא הכין איזה טיל כזה, שמונה באמצעות כוח נייר הטואלט. זה מערכת מאוד חדשנית עם דלק מהפכני שיחסוך בזיהום אוויר. מה זה? מה? נייר טואלט. אוקיי, אז רגע, אני מחבר את החלק החשוב. אנחנו צריך להעתיק את אותו מבנה של דברים לצד שני. אוקיי, זה יהיה ככה, סבבה? זה אמור לפנות למטה ולמעלה. עכשיו צריך להעתיק את זה לפה. אנחנו נביא מדיום טנק, נחבר לו קצת צינורות, שיהיה מגניב. על זה בלוקים. נייר טואלט חייב, בטח. זה כאילו המנוע האטומי שיש לו. כן. נשים ככה. מה זה? למה הכל סגול פתאום? מה? איך זה הגיע לפה? מה זה? למה סגול? די. טוב, רגע. זה לא סגול, זה אדום קקי, סתם. אוקיי. מה זה אדום קקי? למה אדום קקי זה סגול? סתם, לא באמת. טוב, עכשיו לפה צריך לחבר את הדבר הזה. נעשה ככה, נתפוס את זה פה. אוקיי, סבבה. זה מתחיל לקבל צורה של רובוט ענק רוצח, נכון? זה כאילו הראש שלו, זה העיניים שלו, ואז הוא יורה מהעיניים. אוקיי, אז עכשיו, כדי שיפנה למטה ולמעלה, אנחנו צריכים עוד מנוע. אנחנו ניקח עוד מנוע חשמלי. בואו נשים עוד מנוע מעל הקודם. אפילו לא מאחוריו נשים, ונחבר אותו לצירים שלנו.
בוא נעלה לו טיפת המהירות. זה יחובר לכיסא. אוקיי, וזה אמור לפנות למטה ולמעלה. בוא נוריד רגע את המעלית. בוא נראה. אוקיי. זה קצת כבד. תנסה לעלות את זה. וואה, למה זה? אוקיי, נראה לי זה כבד. שנייה רגע. עדיין לא? נופ. יש לי טיפה תנועה, יכול להיות? לא, אני לוקח קדימה ואחורה, לא קורה כלום. אבל לא מבין למה החלק התחתון מסתובב. רגע, למה זה נפל? כי זה כבד מאוד. רגע, זה הפוך. יש פה את כוח המשיכה. אוקיי, רגע, אני מנסה... מרים אותי, תראה. זה מסתובב הפוך. אוקיי, רגע, אם נחבר אותו לרצפה אולי... מלא. אוקיי, אני לוקח את זה... זה נפל עליי. מפה נגיד, ונשים ככה. אוקיי, לא, זה עדיין כבד מדי. אין לי מושג איך נרים את זה, אתה מדי כבד. אינטרסטרים? זה הפתרון שלנו? יאללה! טרסטרים. טרסטרים זה הפתרון? לא, אבל איך... רגע, דוד לא רואה את הפאנץ' עוד פעם. טרסטרים. לא, די. טוב. אין לי מושג. איך לעשות את זה, נעשה את זה? מה אתה אומר שנשים את המתקן הזה? מה זה? ונחווה אותו 90 מעלות. אפשר, אבל אז במקום לשלוט על זה עם הלמטה ולמעלה, אז צריך לשלוט עליו עם כפתורים. טועה לנו. אז בוא נעיף את המנוע הזה, בוא נשים ככה קונטרולר, הקונטרולר יחובר, תיזהר, זה הולך להשתגע עכשיו. אני מוכן. זה היה אמור להסתדר כבר. טוב, אנחנו צריכים שתי כפתורים, אחד למטה, אחד למעלה. אז רגע, אם אני עושה... נראה לי אפילו עם זה, זה לא מספיק חזק. נו, יצרנו מפלצת, מה עשינו? זה לא מספיק חזק. אפילו הקונטרולר לא מצליח להרים את זה. אוקיי, זה קצת בעיה. למה נפלתי אחורה? מה לעזאזל? איך נעשה את זה עכשיו? בוא נראה, נגיד אני עושה... הוא לא חשבנו על זה עד הסוף, שאני חושב על זה. יש מצב, לא חשבנו על זה כל כך. מנסה, אני לוחץ, זה לא עובד. טוב, אז זה סיפור של כל משחק, תודה רבה שצפיתם. אני פתוח להצעות, נו. לא מסיימים, אני אסדר את זה. לא מסיימים, טוב. אני פתוח להצעות, בוא נשים פה טרסטר. קודם כל נשים טרסטרים. טרסטר מאזן כזה. גם זה לא ייקח את זה אחורה מספיק. תשים אותו על פול פאוור שם. פול פאוור. שמת? חבר, תלחץ. הנה, הוא מרים את זה. אבל אנחנו בוא נצא שני. אוקיי, לא. וואי, יש לי רעיון. החלום שלי. שים פה שני טרסטרים, ומאחורה שים טרסטר אחד, אז יעשן אחד את השני. יופי, נו. לא, בלי טרסטרים, די, הטרסטרים זה לא פתרון. יש לי רעיון, שים 15 טרסטרים מקדימה ושלוש מאחורה, ואז סתם. או שפשוט נרד מהרעיון שזה יסתובב, וזה פשוט יסתובב לימינה ושמאלה, ולא למטה ולמעלה. לא. יש לך רעיון אחר כאילו? אני אשמח לשמוע. אני אומר, בוא נעזוב את הכל ונעשה חצי לנקי, סתם, לא. בוא נעשה חצי לנקי. לא, נצטרך לרדת מהימינה ושמאלה, אז בוא רק נוריד, איפה שמתי את האלה? אוקיי, פה. בוא רק נוריד את האלה פה, את המסובבים, לא, אני הולך, לא. תתחיל לראות. בוא נעשה, אוקיי, זה נחבר חזרה לכאן. נראה לי זה קצת התקלקל. אוקיי. לא, זה הכל בסדר. הכל בשליטה, אל תדאג. זה נוריד, ונחבר את זה לכאן. אוקיי, שיט, זה עקום. אוקיי, זה בסדר, לא ראיתם כלום. קיצר, זאת המכונה הקטלנית... לא רגע, עוד פעם זה הפוך? מה עשיתי פה, הלו? עכשיו? אוקיי, עכשיו זה בסדר. אוקיי, סבבה, זה לא הסתובב למטה ולמעלה, אלא אם כן נמצא פתרון לזה, אתם מוזמנים להגיד לנו בתגובות. על ימינה ושמאלה, כן? לא, אנחנו לא נעשה את זה ככה, אנחנו נעשה את זה בשיטה שגילינו לא מזמן. אנחנו נשים מסתובב פה למטה. תגיד, למה זה מסתובב ימינה ושמאלה כל כך לאט? כי זה כבד. הכיסא לא יהיה מחובר לפה, הכיסא... אנחנו רוצים שזה סובב ב-360 מעלות, אז הכיסא יהיה מחובר לכאן. תסובב רגע? נעם, תשב על הכיסא? תעשה ימינה ושמאלה? אוקיי. טוב, אנחנו נשים מצד הזה חיישן, מצד השני גם. נשים את זה על שתי בלוקים? לא, על בלוק אחד. אוקיי, תסובב נעם, ימינה ושמאלה? אוקיי, יופי. זה מפעיל את החיישנים. החיישנים יהיו מחוברים למנועים. למה יש פה שתי מנועים? זה לא בשימוש. בסדר, תשאיר אותו. תשימו רק עוד אחד פה, אנחנו צריכים שתיים. צריכים אחד לימינה, אחד לשמאלה. אבל שכחנו משהו. צריך להוריד את זה. אוקיי. אוי ואבוי. צריך לשים אותו מחדש ולשים עליו מסובב. יש את זה מסובב, לא? יש למטה, צריך עוד למעלה. בוא נעיף את זה שנייה. נכון, אחד לימינה ואחד לשמאלה. אוקיי, הנה ככה. עליו מסובב, ועל זה מחבר את כל השאר. אוקיי, יופי, יש לנו שתי מסובבים. אחד יסתובב ימינה והשני שמאלה. זו הדרך היחידה כנראה לעשות שזה יסתובב ב-360, אז זה יהיה לשמאלה נגיד, והמנוע השני לימינה. המהירות, נעלה אותה נגיד עד לפה. לא רגע, קודם צריך לחבר את זה. זה יהיה מחובר לחיישן הזה, וזה יהיה מחובר לחיישן הזה. הכיוונים, אחד לכיוון אחד, אחד לכיוון השני. נעלה את המהירות של הכל.
ביאללה, אנחנו טסים לירח. אוקיי, זה לא עובד. סובב זה? רגע, הכיסא לא מחובר, לא משנה. הכיסא חברים לפה, אוקיי. עכשיו שאני מסובב ימינה, לא עובד. למה לא עובד? זה כבד מדי? לא. אולי מנוע חלש מדי? בוא נגביר אותו טיפה. או, מסתובב? אוקיי, זה הפוך. רגע, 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 זה הפוך. כן. מסובב את זה ואת זה, אוקיי. עכשיו? וואי, זה מפלץ את זה. עבד איתי. כן, זה במנועים על פול פאוור, כן? פשוט מפלצתי כזה, אז קשה לו לזאת. אוקיי, אז חסר, הכפתור של העירייה, איפה הוא? זה, נכון? הוא לא מחובר כרגע. איפה הוא עוד מחובר? הוא אמור להיות מחובר למנוע פה, והמנוע צריך להיות מחובר למסובבים פה ופה. אוקיי, הנה זה יורה, וככה אנחנו מסתובבים, ימינה. אפשר לעשות ציור של 360 מעלות, שזה מה שרצינו. וככה אנחנו הורגים את כל האויבים שלנו. הרמטכ"ל, אם אתה רואה את זה, 50,000 דולר, מינימום. 50,000 דולר. אם אתה מביא לנו 100,000, אנחנו מסדרים גם את הבעיה של הלמעלה למטה. מי הרמטכ"ל עכשיו? בכלל אני לא זוכר. בני גנץ? עדיין הוא? לא משנה, הרמטכ"ל, מי שלא תהיה. כסף, יאללה. זה לא בחינם. אל תעתיק את העיצוב, אה? זה קופירייטד. טוב, אבל זה יורה. ועכשיו אתה רוצה לראות איך ה-FPS שלך נעלמים? יאללה. יאללה. בואי תתכונן. אוי לא. אין FPS, FPS סלייר, תוקף. ככה נקריס את המחשבים של חמאס. אוי גאד. אוקיי, זה עובד, מצוין. אוקיי, אבל זה נראה לי החלק הראשוני רק, כי נשאר לנו כל הקטע של כל השאר. של כל השאר. בא לי לבכות. אבל אני לא יודע אם נמשיך את זה אי פעם, לא יודע. אני לא יודע איך לעשות שזה יסתובב למטה ולמעלה. אני לא יודע אם זה אפשרי בכלל, זה כבד מדי. נועם, אתה בלי רעיונות בכלל, אני מרגיש שאני בניתי הכל. אל תדאג, יש לי רעיון בראש, תמיד שיש בעיה, צריך לנסוע ברכב. למה אין עוד כיסא? אני רוצה לנסוע איתך. שים כיסא. אין עליי. גם לי. יאללה, אז אני אסע, ביי. הרמטכ"ל זה מיליון דולר לפחות. לא יורד מהמחיר הזה. רגע, רגע, בא. זה מוחץ אותי. רגע, רגע, אני בא עם שירותים. אוקיי. נעשה. אתה מוכן? זה לא יהיה מאוזן אבל, יאללה. לא, לא רע. אמרתי שהוא מתחיל לעוף כזה, רק כי הוא עקום כל כך. אל תפגע באבא. סתרנו למכונה, אוהב הבא. אל תפגע במכונה. אוקיי, אבל הטנק שלי יותר טוב, תכלס. כל אחד והיצירתיות שלו. טוב, בסופו של דבר אנחנו צריכים דבר כזה, שמסתובב, מסתובב ביורה. רק ב-360, כאילו גם למטה למעלה. האם נצליח, האם לא נצליח, כל זאת באות תגלו בפרק הבא של... מהנדס השירותים. לא, זה אצלי. אצלי זה מהנדס הביצים. מהנדס הביצים? רגע, מה? מהנדס הביצים. מה יש לך להנדס בביצים? אני חייב לדעת. יודע שצפיתם, קבלו דרופ FPS. אז תנו לייק, תעקו בטוויטרים, תרשמו לערוצים, תשאירו תגובות. מה עוד ביקשנו? כסף? כסף, יאללה. כסף! ויאללה, נתראה בפרק הבא. יאללה, ביי. ביי!